אנחנו חשופים, מאוד חשופים. לכולנו יש פרופיל גם בלינקדין, גם בפייסבוק, גם באינסטגרם. חלקנו מפעילים גם טיק טוק. אל תשכחו שכל המעסיקים בקלות רבה יכולים להגיע לכל פרופיל שלכם ברשת. ההמלצה שלנו, תסירו מהפרופיל החברתי שלכם כל פוסט או תמונה שעלולים להתפרש כלא רציניים או לא מתאימים לעולם העבודה. הם יכולים להגיע אליכם מאוד בקלות. אל תשכחו את זה ותתנהלו בהתאם.